כן בוני, צהריים טובים לכם חברים באולפן. הזדמנות ראשונה במשחק לזכותה של ראשון לציון, זה יכול להיות מסוכן. בוא נראה את עדן שרם, כבר בפתיחה עדן שרם, הכדור הולך לקורה, איזו פתיחה אדירה למשחק הזה. ההזדמנות הטובה ביותר כבר אחרי 31 שניות. איזה כדור עכשיו של בריאון, זה יכול להיות 1-0. איזה שער אדיר של ראשון לציון. עדן שרם קובע 1-0 לקבוצה של אופיר חיים. מהלך אדיר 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 של ראשון לציון, כדור פנטסטי של יעקב בריאון עם החיצון לעברו של עדן שרם. שער שמיני העונה, ראשון 1 קטמון 0. מספיק טוב, הכדור הולך עכשיו החוצה לעברו של ברוכיאן עם ההגבהה העדינה הזאת. הריבאונד של מיקו ממן, הכדור הזה הולך פנימה. עוז צבג, 5 דקות על קר הדשא. קטמון 1, ראשון לציון 1. חילוף מנצח של פרדי דוד כבר בפתיחתה של המחצית השנייה. קטמון חוזרת לעניינים בענק. עוז צבג, שערו הרביעי העונה, מחזיר את קטמון לעניינים כאן בטדי. זאת עכשיו גל לוי מספר 15 עם הכדור, עדיין גל לוי נכנס לתוך הרחבה, מגביה אותו עם הכדור, איזו הצלה של סיידוף. איזה משחק, איזה משחק יש לנו בטדי. ברוכיאן, זה יכול להיות מסוכן. בוא נראה את ברוכיאן, אם לא בועט, עדיין כדור בשמאל עכשיו, שי חדד. בוא נראה את שי חדד עם ההגבהה, הכדור הזה הולך החוצה. איזה יופי של משחק יש לנו. וואו, איזה דקות. הזדמנות לראשון לציון להמשיך לצאת קדימה. בואו נראה את ההתקפה הזאת, הרבה מאוד שחקנים בלבן עכשיו בתוך שטח המגרש של קטמון. האם יש שם עבירה? אין עבירה, אומר השופט הראשי דרור כהן, מה שמאפשר לקטמון לצאת קדימה. זה יכול להיות מסוכן, אין נבדל, זה יכול להיות השער השני. מיקו ממן, איזו הצלה, זה עדיין לא הסתיים. הנה 2-1. ראית את ברוכיאן מרים את היד והגול, מתחת שריר ומתחת שריר. כן, אבל שיר, ראית? לפני שהוא הבקיע את השער, הוא הרים יד, הוא ראה שאין שוער. תשמע, אני חושב ויסט זה אחד המשחקים הטובים שראינו העונה בליגה הלאומית. וואו, תקשיבו טוב, 22 דקות שבליגת האלופות לא נראה קצב כזה. טיפה נשרפת אח שלי, בסדר? אולי הפעם, זה יכול להיות מסוכן. עם הכדור הזה מרחוק, הכדור הולך למשקוף. וואו, איזו בעיטה של גל לוי. ההתקפה הזאת של קטמון, בוא נראה עכשיו את מיקו ממן, לבד מחפש עזרה, עדיין מיקו ממן, עדיין ממן עם הכדור בתוך הרחבה, חייב למסור, זה מה שהוא עושה. רז שטיין עם הכדור הזה מרחוק. קטמון 3, ראשון לציון 1. להסיר את הכובע בפני השחקנים באדום שחור. מהפך אדיר כאן בטדי. 11 דקות לסיום, השער האדיר הזה של שי חדד קובע 3-1 לקטמון. הזדמנות עכשיו לראשון לציון עם אבולאבן. בוא נראה את בריאון, הוא רוצה להחזיר את ראשון לעניינים. בריאון עם הכדור הזה, זה יכול להיות 3-2. איזה משחק יש לנו כאן בטדי. וואו, 5 שערים, 10 דקות לסיום. יוסף אבולאבן מחזיר את ראשון לעניינים. אל תלכו לשום מקום, זה המקום להיות פה טדי. כמו שהוא מחפש זה שחקן במרכז מגרש, שחקן שריקת הסיום בטדי. קטמון 3, ראשון לציון 2. אוקיי, אז המשחק הזה ניצחון שישי ב8 המשחקים האחרונים להפועל קטמון ירושלים.